איך אני סובלת פה? למה באתי לפה בכלל? הייתי נשארת בבית, אלוהים. אוי, באמת פרחה, מה כבר את עושה בבית חוץ מלעשות לייק ג'ל ולהיות בטלפון? יחנון, תאמין שאני עושה מספיק דברים מעניינים בבית שעדיפים על השעמום הזה פה. לעשות סטוק לבנים שלא שמים עלייך ולנפח את השפתיים שלך לגודל לא פרופורציונלי, זה ממש לא לעשות דברים יותר מעניינים. תגיד לי, יחנון, מי שדיבר איתך בכלל? מה אתה פונה אליי? לא הבנתי. את דיברת בקול רם בפומבי וזו זכותי המלאה להגיב. עוד מעט אני אתן לך אכל בפומבי ואז נראה אם תוכל להגיב. אוי, נורא כואב הלב לראות איך אני מדרדרת מיום ליום, פרחה. יחנון, אני מזכיר לך שאנחנו נמצאים פה על הרעש, או יש לך איזה סמלית ואז נראה מי נידרדר מאיפה. אני בסך הכל מנסה לגרום לך ליהנות מהטיול הזה. תראי איזה נופים מרהיבים יש לנו כאן. מה נופים בזה בדיוק? תאמין לי שאני רואה מספיק נופים. פרחה, זה שיש לך טפט של תאילנד על הקיר בחדר לא אומר שאת רואה נופים יפים. מי בכלל מדבר על הטפט? יחנון, אתה יודע כמה נופים קטלניים יש לי בטלפון? עכשיו את מבינה מה הבעיה שלך? הכל מתקשר בסופו של דבר למכשיר נייד שלך שהורס את חייך. וואי, יחנון, רד ממנו, המורה תגיד שירד ממנו, מביא את העצבים. פרחה, תנשמי עמוק, יש פה הרבה עצים, יש חמצן בשפע. מה קשור עצים לחמצן? אתה מבין שאתה לא חכם כמו שאתה חושב? יש כמה רדידות בבן אדם אחד, זה פשוט מפתיע. תישאר מופתע. טוב, לא רוצה, לא ממשיכה ללכת. כואב אותי הרגליים ואין לי קליטה בטלפון. מצידי תביאו את האוטובוס לפה. את לא באמת מצפה שהאוטובוס יסכן את עצמו ויעלה את כל ההר הזה בשביל פרחה כמוך, נכון? לא אכפת לי, יחנון, מצידי גם שהביאו מסוק לחלץ אותי, אני לא ממשיכה. אליאור ומאיה לצמצם אלינו. המורה, מאיה רוצה שישלחו לכאן מסוק כדי לחלץ אותה. למה? מה קרה למאיה? כואבות לה רגליים ואין לה קליטה בטלפון, היא צריכה לראות כמה סטורים באינסטגרם כדי שיהיה לה חמצן. אתה כאילו מסתלבט עליי שאני אבין? לא, אני פשוט דואג שכולנו בכיתה בטיול הזה נלך כגוש אחד. אז תקים את עצמך פרחה מפונקת ובואי נצמצם לכיתה. לא רוצה, אני לא ממשיכה, לא משנה מה קורה, אני לא ממשיכה, אני נשארת כאן. אוי ואבוי. מה קרה? תראי שם למטה, חבורה של ארסים, כובעים שחורים ובגדים שחורים מסתובבים להם, זה ממש מסוכן. ארסים? יאללה בוא נצמצם, אני חייבת שיראו אותי שיעמיס אותי ראשונה. אוי, זה היה קל.